חודש טוב ומבורך עלינו ועל כל ישראל. כמו שהזכרנו בשיעור הקודם, הזכרנו את העניין שחודש כסלו, ככה כותב רבנו חיים פלאג'י עליו השלום בספרו מועד לכל חי, כותב שהחודש הזה זה מזלו גד, ולכן בא גד, בא סימן טוב לעולם, בא מזל טוב לעולם, ולכן זה זמן של הצלחה. אדם שרוצה להצליח בעסקיו, במסחרו, זה הזמן שבאמת שישקיע, והקדוש ברוך הוא יהיה בעזרו. אז בעזרת השם, אנחנו כולנו תקווה שהקדוש ברוך הוא יחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, ויאמר קץ לצרותינו, די בקץ לצרותינו, תחילה וראש לפדיון נפשנו, בעזרת השם יתברך. פרשה הזאת, פרשת תולדות, אלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. ואחר כך, ויהי יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה, בת בתואל הארמי, אחות לבן הארמי, מפדן ארם לו לאישה. אז יצחק אבינו עליו השלום, ויהי יצחק בן 40 שנה. מתי שהוא נעקד על גבי המזבח, היה בן 37 שנה. בו בפרק מת השרה. באותו פרק נולדה רבקה, ורבותינו אמרו שרבקה הייתה בת 3 שנים, המתין לה 3 שנים עד שהיא הייתה ראויה להינשא לו, ונשא אותה, היה בן 37 בזמן העקדה, והנה, אדם אחד שקורא את הפרשת העקדה, תמה, איך הקדוש ברוך הוא עשה את כל הדבר הזה? אבל כבר רבותינו אמרו בזוהר הקדוש, שעד שלא נולד, עד שלא הייתה עקדה, יצחק היה לו נשמה של נוקבה, הוא לא היה יכול להוליד. ורק אחר כך, אחרי שנעקד, פרחה נשמתו, והקדוש ברוך הוא הביא לו נשמת זכר, ואז היה יכול להוליד, ולכן בדיוק אז בו בפרק נזדמנה רבקה, בדיוק בת זוגו נזדמנה באותה שעה שהיה יכול להביא ילדים. וזה גם רבנו חיים בן עטר מפרש, שזה מה שכתוב, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. מה זה אברהם הוליד את יצחק? שעל ידי שהוא עקד אותו ולקח אותו לעקדה, הביא לו את הכוח ההולדה, ואז על ידי זה הוא זכה ולקח את רבקה. אבל ויהי יצחק בן 40 שנה, ראיתי פעם דבר נפלא מאוד. הרי לנו יש רמח איברים, והרמח האיברים הללו זה כנגד רמח מצוות עשה. כנגד רמח מצוות עשה, וכל האיברים כנגד רמח מצוות עשה. אז הוא אומר, ספר ילקוט הראובני אומר, בואו ראה שכל אבותינו הקדושים היה להם רמח. הכיצד? אומר אברהם אבינו עליו השלום, היה שמו אברהם. מה עשה השם יתברך? הוסיף לו ה. ה נהיה אברהם, נהפך להיות גימטריה רמח. אברהם גימטריה 248. אומר יצחק אבינו, יצחק כמה זה גימטריה? 208. 208 חסר לך עוד 40 שיהיה 248, רמח. מה? לכן ויהי יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה. לקח אותה בן 40 והשלים את העניין של רמח. יעקב אבינו עליו השלום, הוא אומר כמה זה יעקב? 182. 182 אנחנו אומרים 248 זה רמח. 248 כמה חסר מ-182 ל-248? עוד 66. אומר, תסתכל, תביט בפרשת ויגש, מה התורה שם אומרת? כל הנפש לבית יעקב, 66, עד אחרי זה שהיה 70, אבל בהתחלה היה לו 66, 66 ועוד 182, הרי זה 248, הנה גם כן זה רמח. וזה הוא אומר, פירוש נפלא, הוא אומר, משה רבנו עליו השלום כתוב ששם מסווה, זה גם אולי עניינה דיומה שאנחנו שמים מסווה על פנינו, אז זה אומר מסווה, יש לנו מם, המם זה המם של יצחק אבינו עליו השלום, שהוסיפו לו מם, שבאי יצחק בן 40 שנה. יש לך אחרי זה סמך וב, סמך וב זה של יעקב אבינו, 66. ואחרי זה ההה, זה ההה של אברהם. אז משה רבנו עליו השלום רצה לקבל את כל הזכויותיהם של כל שלושת האבות שהיה להם את הרמח,
על ידי מם סמך בב והה, ולכן שם על פניו מסווה. על כל פנים, אז זה מה שהתורה אומרת, ואי יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה, בת בתואל הארמי, היה ללמדך, רש"י כבר מביא את דברי רבותינו, שאבי הרמאי ואחי הרמאי, ואנשי מקומה רמאין, ויתרה מכך כתוב במדרש, וישלח יצחק את יעקב וילך פדן הארם אל לבן, מלמד שלבן הזה היה רמאי כנגד כולם, ואף על פי כן לא למדה ממעשיהם הרעים, וזכה לקחת את הצדקת הזאת, ויתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקראי. אמרו רבותינו, אפילו לא היה לה בית רחם, לא הוא לא היה לו, לא יכול להוליד, והיא לא היה לה בית רחם, היא הייתה עקרה. ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו, מלמד שהיה יצחק שטוח כאן ואיש שטוחה כאן. הוא היה שטוח בתפילה, אמר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כל בנים שאתה עתיד ליתן לי יהיו מהצדקת הזאת. וגם היא אמרה את אותו דבר. ורבותינו אמרו במסכת סוכה דף י"ד, אומרים רבותינו, מה זה ויעתר? אמרו חכמים שזה התפילה דומה לאתר. מה זה אתר? אתר זה כמו כלי שהיו שם תוכנים את התבואה, שמהפך את התבואה ממקום למקום. כמו שהתבואה היא, אתה מהפך את התבואה בגורן, ככה אותו דבר תפילתם של צדיקים מהפכת את דעתו של הקדוש ברוך הוא ממידת רגזנות, ממידת הדין למידת הרחמים. זה ביעתר יצחק להשם ללוכח אשתו. אגב, יש דבר מאוד מעניין, אנחנו אומרים בנשמת כל חי, בפי ישרים תתרומם, ובשפתי צדיקים תתברך, ובלשון חסידים תתקדש, ובקרב קדושים תתהלל. אם אנחנו נשים לב, הראשי תיבות, בפי ישרים תתרומם, ישרים, צדיקים, חסידים וקדושים, ראשי תיבות שלהם יצחק. ובצד השני, זה, כנגד זה יש לנו את רבקה. יצחק בצד אחד, ורבקה בצד השני. זה גם מרומז בפסוק הזה, ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו, ישר כוח. לנוכח ראשי תיבות, לנשמת כל חי. בנשמת כל חי יש לך בצד אחד את היצחק, מצד שני את הרבקה, זה לנוכח אשתו. אמרו פעם המפרשים, ראיתי פעם, אומרים דבר נפלא. אם אנחנו נשים לב, אם הזכרנו את העניין הזה, בפי ישרים תתרומם, אם נשים לב, ככל שהאדם רוחני יותר, הוא עוד יותר ועוד יותר פנימי. הישרים זה הדרגה התחתונה ביותר, זה בפי ישרים תתרומם. הפה הוא חיצוני, בפי ישרים תתרומם. אחרי זה בשפתי חסידים, בשפתי צדיקים תתברך, הצדיק מעלתו יותר מהישר, השפתיים הם פעמים שהם גם כן קצת סגורות, והם קצת יותר פנימיות, ובשפתי צדיקים תתברך. אחרי זה יש לנו בלשון חסידים תתקדש, הלשון היא עוד יותר פנימית, ואחרי זה הוא בקרב קדושים תתעלל. הקדוש שהוא מדרגתו גבוהה מכולם, זה בקרב קדושים תתעלל. אז זה ככל שאדם עובד עוד יותר את הקדוש ברוך הוא, עובד אותו עבודה פנימית. ואז התורה מספרת לנו, כבר רבותינו אמרו, אמר רבי יצחק, מפני מה היו אבותינו עקורים? מפני שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן של צדיקים. הקדוש ברוך הוא עשה כל אבותינו הקדושים, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ורחל, וגם לאה הייתה תקופה שהייתה עקרה, הכל בשביל לשמוע את תפילתה. זה טעם אחד שעשה הקדוש ברוך הוא אותם עקורים. עוד טעם רבותינו אמרו, לפי שזה הלבן הזה, שלא יאמרו כולם, אתה יודע למה יש את הילדים? זאת רבקה. הכל זה מהברכה של אחי הלבן הרמאי הזה. לכן הקדוש ברוך הוא עשה אותה עקרה, ללמדך שלא מחמתו היא זכתה לילדים האלה. אלא זה הכל מחמת מכוח התפילה, שהכוח של התפילה יש לה כוח עצום. זה צריך לדעת את זה. כבר כתב החזון איש באיגרת, התפילה היא מטה עוז ביד האדם. יש לו כוחות עצומים לשנות את הטבע אפילו. יש לו כוח אדיר. ובפרט הצדיקים האלה, אז הם יפחו את מידת הדין, יפחו אותה למידת הרחמים. וזה גם פירשו את הפסוק, ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר ועקרה ובבמתך. כך אמר הכתוב בפרשת עקב. מה זה אומר? אומר, ברוך תהיה מכל העמים, כולם יברכו אותך.
אבל לא תגיד, הנה עכשיו יברכו אותך, אז חלילה יהיה עקר, אלא אצל רבקה זה היה משהו מיוחד, שהקדוש ברוך הוא עשה כך, שלא יגידו מברכתו של לבן הרמאי, מזה התברכה. אבל מכאן ואילך, אם תעשה את רצון השם, אפילו שברוך תהיה מכל העמים, אפילו שיברכו אותך, בכל אופן לא יהיה בך עקר ועקרה ובמתך. ואז אחר כך, הקדוש ברוך הוא נתן להיריון, והתרוצצו הבנים בקרבה, כמו שרבותינו אמרו, עוברת על בתי עבודה זרה, עשיו מפרקס לצאת, דכתיב זורו רשעים מרחם, כבר מהרחם כבר הוא כבר רשע. יש בגמרא כתוב, הגמרא במסכת סנהדרין, דף צדי א', הגמרא שם אומרת שרבנו הקדוש שאל אותו אנטונינוס, שאל אותו, תגיד לי, מתי היצר הרע, מתי הוא נכנס לבן אדם? האם כבר משעת ההיריון, או רק מתי שיוצא? אמר לו רבנו הקדוש, כבר משעת ההיריון. אמר לו, אם כך, אז הוא כבר היה צריך לבעט ולצאת. איך הוא נשאר? 9 חודשים, איך נשאר בבטן אמו? אמר לו אנטונינוס, לכן נראה לי שיותר, שזה מתי שהוא יוצא. והביאה את זה, אמרת הגמרא, שבאמת רבי הסכים איתו, שנאמר, לפתח חטאת רובץ. ושם הקשה המרשע, איך יכול להיות דבר כזה? אז איך עשיו הרשע, איך הוא כבר בבטן אמו, כבר כך, הוא כל כך מבעט ורוצה לצאת כבר בבטן אמו, הרי עדיין אין היצר הרע. אלא כתב שם הגאון יעבץ, כתב שהוא שורש הרע, אז עד כדי כך שאפילו כבר עוד לפני כן, כבר, אפילו שכל אחד היצר רק בשעת היציאה, אבל פה זה הקדים כבר קודם לכן וכבר בשעה שהיה בבטן אמו, כל הזמן פרקס לצאת. אבל יעקב אבינו עליו השלום, עוברת על בתי כנסיות ובתי מדרשות, יעקב מפרקס לצאת. יעקב רוצה לצאת, כמו שנאמר, בטרם מצורך בבטן ידעתיך, כל הזמן רוצה כבר לצאת כבר בבטן אמו. אז זה ישנה גמרא במסכת יומא. הגמרא במסכת יומא, דף פג, הגמרא שם מספרת שהיו שניים. היו שתי נשים ביום הכיפורים. יום הכיפורים הרי כתוב שאם האישה מעוברת והיא חייבת, הריחה איזה ריח של איזה מאכל וחייבת לאכול אותו, לא חשים לה, אומרים לה, היום יום הכיפורים, יום צום, אסור לאכול, צריכים להתענות. אף על פי שמעוברות ומניקות, הם בשאר הצומות הם לא חייבות. זאת אומרת, בכל 4 צומות, 10 בטבת, צום גדליה, 17 בתמוז, ותענית אסתר, הם לא חייבות. אבל ב9 באב ויום הכיפורים זה יותר חמור. וגם מעוברות ומניקות, גם כן צריכות להתענות. אז היו שתי מעוברות. מעוברת אחת, אמרו לה, לחשולה, אמרו לה, כיפור היום, והיא נרגעה ולא אכלה. והשנייה, גם כן, מדברים איתה, לחשולה, לא עזר כלום. והייתה חייבת לאכול. אז זאתי שנרגעה, יצא ממנה רבי יוחנן המורה הגדול. וזאת השנייה של החשולה, לא נרגעה, יצא ממנה שבתאי עצר פרה. שבתאי היה רשע שהוא מעלה את המחירים. היה מייקר את המחירים, היה מפקיע השערים, זה היה רשע. ועל זה הגמרא אומרת, שהסמיכו את הפסוק על זה, זורו רשעים מרחם. אז הגאון מבינה, באגרא, עליו השלום, מצאו את הגמרא שלו, על הגיליון של הגמרא, הוא כתב שם, יש לפני כן בפסוק של זורו רשעים מרחם, בתהילים פרק נ"ח, כתוב שם, קודם לכן, אשר לא ישמע לכל מלחשים. זאתי לא שמעה לכל מלחשים, אז לכן בר מינן זורו רשעים מרחם. אבל זאתי הצדיקה הזאת, שהיא רק שמעה ושתקה, נרגעה, יצא ממנה רבי יוחנן. אז מכאן למדנו שכבר בבטן כבר התכונות כבר ניכרות. אז רק עוברת על בתי כנסיות ובתי מדרשות, מיד יעקב מפרקס לצאת. אז באמת שאלו את השאלה הזאת. שאלו, מה אתה יעקב ואתה מפרקס לצאת? אתה נמצא עכשיו, לומד את כל התורה כולה, לומד, המלאך מלמד אותו, את כל התורה כולה מלמד אותו. עכשיו, ככה רבותינו אמרו, בגמרא מסכת נידה דף למד. אז מה אתה רוצה לצאת עכשיו? מה, חסר לך תורה? אמרו החכמים, אמרו בזה כמה תירוצים. תירוץ אחד, העיקר לא להיות במחיצה של הרשע. אתה צודק, יש פה מלאך מלמד אותו, אבל העיקר לא להיות ביחד איתו.
זה תירוץ אחד. עוד תרצו שאדם לעמל יולד, כמה שהוא לומד, הרי מה הסיבה שה... הרי אנחנו לומדים כבר את כל התורה כולה כבר לפני כן בבטן אימנו. בשביל מה אנחנו יצאנו? אלא כל מה שיצאנו זה לעמל, כדי לעמול. לעמל, להתייגע ולעמול בתורה. אז זה כבר יעקב אבינו רצה לצאת כדי להתייגע ולעמול בתורה ולעשות את רצון השם. אז אמרה, ותאמר אם כן, למה זה אנוכי? מסכנה הזאת הלכה רבקה, הייתה מחזרת על כל אנשים, והייתה שואלת אותם, אתם גם כן אשתכם כזה צער? כל אחת, כולם אומרות לה, מה פתאום? אז היא אומרת, למה זה אנוכי? למה אני מצטערת מכל אנשים? לכן כתוב, למה זה אנוכי? כי היא שאלה את כולם, כולם, מה פתאום? לא, אין לנו כזה צער. ואז היא אמרה, אם כן, הצער של הבנים, הלוואי ולא עיברתי. ויש עוד אמרו, למה זה, רבקה עליה השלום, הייתה צריכה ללדת 12 שבטים. זה, גימטריה, 12. 12 שבטים הייתה צריכה ללדת. אבל מה? זה עשיו רע מעללים, שיחת לה את כל, את כל, את כל הרחם, כל בית, כל ה... כל מקום רחמה שיחת אותו, ולא הייתה יכולה יותר ללדת. אז זה מה שאמרה, ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי? ותלך לדרוש את השם, הלכה לבית מדרשו של שם ועבר, ומה שכתוב, לדרוש את השם ללמדך, כל מישהו מקבל פני זקן, כאילו מקבל פני שכינה. ואז אמרו לה, והתרוצצו הבנים בקרבה, ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממאיך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר. אמרו לה, זה שני, זה פורש לעולם הזה, וזה לעולם הבא. וזה כמו שהתורה ממשיכה ומספרת לנו, שביצא הראשון אדמוני, ויקראו שמו עשיו, היה אדמוני, שהוא כולו כאילו שופך דמים, ואז כולם, כולו כעדרת שיער, ויקראו שמו עשיו. למה נקרא שמו עשיו? או לשון שהוא עשוי, וגם לשון, הוא שב. אז זה שב שבראתי אותו בעולמי. אז זה כך היה, ויצא הראשון אדמוני, אז זה כמו שאמרנו, טעם אחד, למה הוא יצא אדמוני? בגלל שהוא שיחט לה גם את כל הרחם. וגם יש אומרים, שיצא אדם דם, שעד שהוא במעי אמו שתה דם נידתה, ויצא אדם דם. לכן נקרא שמו אדום. ואחר כך ממשיכה התורה ומספרת לנו, ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה. מה עשה זה העשיו הזה? הוא, הרשע הזה, היה לפני כן, ככה כתוב בפרקי דרבי אליעזר, היה לאדם הראשון, ויעש השם, לאדם ולאשתו קוטנות אור וילבישם, הקדוש ברוך הוא עשה להם קוטנות אור מיוחדים במינם. בקוטנות האלה היו כל מיני החיות וכל הבהמות, אבל לא סתם חיות ובהמות מצוירות, אלא היה בהם חיות. ואז מתי שהם היו הולכים לאיפה שהבהמות והחיות, הבהמה והחיה שהייתה לאדם, היו מרגישים כאילו החברות שלהם נמצאות, ואז על ידי זה היו יכולים לצוד. וזה היה בהתחלה אצל אדם הראשון. אחר כך מת אדם הראשון, הגיע למתושלח. מת מתושלח, לפני מיטתו, העביר את זה לנוח. נוח שמר את זה בטבע אצלו בטבע. זה חם הרשע, ראה ככה שזה, גנב וחמד את זה, והעביר, וגנב את ה, גנב את ה, את כל הבגד הזה, את הבגד המיוחד הזה. זה היה בגד עוצמתי מאוד שהקדוש ברוך הוא עשה אותו, גנב אותו. ואז אחר כך הוריש אותו לקוש, וקוש הוריש את זה לנמרוד, בא נמרוד, לכן הוא היה כל כך גיבור צייד. מאיפה היה לו את הכוח, את הגבורה הזאת, שהוא ככה גיבור צייד? לפי שהיה לו את הבגדים האלה, זה היה לו את הבגדים, כל הבגדים החזקים האלה, שכל החיות רואות את זה, ומיד הן מרגישות כאילו נמצאות בבית, ואז היה לו כוח לצוד. ואז אחר כך, רבותינו אמרו, זה נמרוד כל הזמן היה שונא את עשיו. יום אחד יצא עם עבדיו, נמרוד יצא עם העבדים שלו, יצא לשדה, לצוד צייד. זה עשיו ראה אותו ואת השני שומרי ראש שלו, מיד פגע בראשון, פגע בנמרוד, הרג אותו, ואחר כך לקח גם את שתי השומרי ראש שלו, גם כן
הרג אותה. מה עשה? מיד גנב, לקח את הבגדים של נמרוד, וככה גם כן היה לו את הכוח הזה, שלקח את הבגדים האלה, והיה צד, היה יכול לצוד את כולם. אז זה באי עשיו, איש יודע צייד, איש שדה. הגאון מבילדה מפרש, מה זה איש שדה? אומר רבותינו במשנה במסכת כלאיים פרק ת', כתוב שם, שיש חיה כזאת, הייתה בימיהם חיה כזאת, שהייתה נקראת אדני השדה. זאת היא חיה מיוחדת במינה, שהטבור שלה מחובר לאדמה, ובשעה שהיא מתנתקת מהאדמה, מאיך שאתה מנתק אותה מהקרקע, היא מתה. אבל מה? אי אפשר להתקרב לכל הרדיוס איפה שהיא נמצאת, אי אפשר להתקרב אליה. כל מי שמתקרב אליה מיד, היא אוכלת אותו וטורפת אותו. היחיד שהיה יודע לצוד אותה, זה היה עשיו. למה? בגלל שהיה לו את הבגדים האלה. זה מה שמפרש הגאון, שזה מה שכתוב, ואי עשיו איש יודע צייד, איש שדה. איש שדה היה יכול גם את החיה הזאת של אדני השדה, גם הוא היה לו את הכוח הזה, והכל מחמת הבגדים האלה, שהוא לקח אותם מנמרוד, שהוא הרג את נמרוד וגם את חיבר בנו, ואז אחר כך כתוב שיעקב לקח את זה וגנז אותם. אמר, לא מגיע לו לעשיו, למה שעשיו ייקח וישתמש בבגדים האלה? לקח אותם יעקב וגנז אותם. ואז התורה מספרת לנו, ויזד יעקב נזיד. באותו יום רבותינו אמרו, נפטר אברהם אבינו עליו השלום, ועשה יעקב אבינו תבשיל של עדשים לנחם את יצחק אביו. ולמה דווקא עדשים? הגמרא במסכת בבא בתרא דף ט"ז, הגמרא אומרת, לפי שכמו שהעדשים האלו הם גלגל עגולות, ככה גם אבלות זה גלגל ומחזרת על בתי עולם. ועוד טעם בגמרא כתוב, כמו שעדשה, העדש אין לה פה, זה לא כמו חומוס או דברים אחרים שיש להם איזשהו סדק. העדשה אין לה פה בכלל, כך גם האבל בר מינן גם כן אין לו פה, הוא יושב ודומם. כן? ולכן זה הסיבה שגם מנחמים בביצים. למה? כמו שהביצה היא אין לה פה, ככה אותו דבר גם העדשה אין לה פה. בכל אופן, רבותינו אמרו הגמרא במסכת בבא בתרא ט"ז זן אומרת, אמר רבי יוחנן, חמש עבירות עבר אותו רשע באותו יום. בעל נערה מאורסה, הרג את הנפש, כפר בתחיית המתים. איפה למדנו שכפר בתחיית המתים? הוא בא, הוא שואל אותו עשיו, שאל אותו את יעקב, תגיד לי, מה זה התבשיל הזה? אמר לו, אברהם, הסבא שלנו, נפטר, מת, ואני עושה תבשיל של עדשים, לנחם את יצחק אביו. הוא אומר, מפני שמת זקני, ואני ואבי יושב ומתאבל ומצטער, כדי שיהיה יודע איך נצטערתי עליו, וכשיחיו המתים לעתיד, יהיו אוהבים לי. אמר לו עשיו, שוטה, כך אתה סבור, מי שאדם מת וקלה בקבר שעתיד לחיות, בקיצור, הוא כפר בתחיית המתים. אמר, הנה אנוכי הולך למות, זה מיטת עולם. ועוד כפר בעיקר, וביזה את הבכורה. זה בעצם גם אחד מהטעמים, ככה כתב הרב פרי מגדים, כתב דבר נפלא. הפרי מגדים כותב, לפי זה, זה הלכה למעשה גם כן נלמד מכאן. הפרי מגדים בהלכות פסח, סימן תף עין וב כותב, מה הטעם לדבר שאנחנו אוכלים ביצים, בזכר לקורבן חגיגה, אוכלים את הביצה. למה דווקא ביצה? יש בזה כמה טעמים. טעם אחד, לפי שתמיד, מתי שיש ליל הסדר, קבוע באותו לילה של ליל הסדר, יש גם ליל תשעה באב. ולא סתם אנחנו בתשעה באב, ואנחנו אומרים, מדוע בליל פסח אנחנו קוראים את האגדה? ומדוע בליל זה אנחנו אומרים קינות? למה? מה זה קשור עכשיו? מי הכנסנו עכשיו פה ליל פסח? בליל תשעה באב אתה מכניס לי ליל הפסח? מה זה קשור? אלא שזה, יש עשו סימן, רבותינו עשו סימן, כל הימים כולם, כל הימים של פסח, זה אטבש. מה זה אטבש? היום הראשון, א' של פסח, זה תף, תף זה תשעה. תשעה באב, תמיד מתי שיוצא היום הראשון של ליל הסדר, יוצא גם כן תשעה באב, בדיוק באותו לילה. אז אחר כך יש גם כן, בית שין, בש. בית שין מה זה? ביום השני זה יוצא שבועות, שין זה שבועות. אחרי זה גר, ג' זה רש. מה זה רש? רש זה ראש השנה, ביום השלישי של פסח, קבוע יוצא גם כן ראש השנה, באותו יום, יום השלישי של פסח. אחרי זה יש לך דק,
דק, זה יוצא דלת, היום הרביעי, זה קוף, זה קריאת התורה. מה זה קריאת התורה? שמחת תורה. מתי שיוצא זה, אתה יוצא גם כן שמחת תורה. אחרי זה מה יש לנו עוד? אחרי זה הצ. הצ, זה ביום החמישי של, של פסח, יוצא לך צום. צום יום הכיפורים תמיד יוצא ביום החמישי של, של פסח. ואחרי זה יש לך ופ. ופ זה וו, זה פורים. ביום הראשון, ביום השישי של, של חג, חג הפסח, קבוע יוצא גם כן חג הפורים. גם אותו זמן יוצא גם כן לגלה עומר, בדיוק באותו יום. וסמך לדבר, פלג אלוהים על המים, פלג ראשי תיבות, פורים ולג. זה הכל יוצא באותו יום. אז בכל אופן, אז כיוון שתמיד יוצא בליל הסדר, יוצא גם כן ליל תשעה באב, אז כותב הרמ"א, שלכן אנחנו אוכלים ביצים, כיוון זכר לאבלות של, של תשעה באב, של חורבן הבית. אבל הפרי מגדים כותב, אתה יודע למה אנחנו אוכלים? לפי שאברהם אבינו עליו השלום נפטר בערב הפסח. הוא אומר, והנה יעקב אבינו עשה עדשים. אז אם כן, אז הוא שואל, אם כן, למה לא נאכל עדשים? אז הוא היה אשכנזי. אשכנזים לא אוכלים קטניות בפסח. אז הוא אומר, לכן אנחנו לא אוכלים. למה? בגלל שעדשים אנחנו לא אוכלים, כי זה קטניות. לפי זה יוצא שהספרדים שאוכלים קטניות, אז ראוי להדר אחרי עדשים, לאכול בליל הסדר, בפסח. למה? זכר לאברהם אבינו עליו השלום, ש... יעקב עשה את המאכל הזה, ואז הוא אומר לו, אל איתני נא מן האדום האדום הזה, פער את פי ואמר, תשפוך את הכל ככה בפעם אחת, אל איתני נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. ראיתי פעם ששאלו, לכאורה שאלה שמתבקשת, מה זה זה פה פתאום? עשיו הרי תמיד הוא צועק, יקום אבי ויאכל מצד בנו, מאיפה יצחק אבינו, מאיפה ידע, זה עשיו וזה יעקב. זה יעקב היה מדבר בלשון תחנונים, אבא בבקשה תבוא ותאכל, זה הכל כל יעקב, אבל זה עשיו, תקום אבי, תקום יד, תקום, זה, מה קרה פה פתאום? אל איתני נא, פתאום מבקש ממנו בלשון בקשה, אל איתני נא מן הבקשה, אתה יכול להלעית אותי? הוא עכשיו היה מאה רוצה, רק, רק תכניס לי אוכל בפה, תלעית אותי, מה זה עכשיו מעלה אותו? נא, לא נא, זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה שאלו, מה זה מן האדום האדום הזה? אומר, המציאות היא שאחרי שמבשלים את העדשים, הם כבר לא אדומים. איך אמר מן האדום? האדום זה לפני כן, לפני הבישול. אחרי הבישול זה כבר לא אדום. שאלה שלישית, כתוב בפסוק, על כן קרא שמו אדום. אז זה מעניין אותי איזה צבע זה היה. אם זה היה צבע אדום או צבע שחור או ירוק, מה זה מה? לכן קרא, היית צריך להגיד, על כן קרא שמו על עתה. זה היה דבר, הוא אכל כמו בהמה הוא אוכל. תפתח, פתח את הפה שלו כמו בהמה, ותכניס את הכל בתוך הפה. אז העצר על כן קרא שמו, על עתה, מה זה על כן קרא שמו אדום? אז מתרצים בתירוץ אחד את שלושת השאלות האלה. כך ראיתי פעם. אומר, אל איתני נא, מה זה נא? נא זה לא לשון בקשה, זה האחרון שיבקש בבקשה. זה מדבר, תביא עכשיו, מיד ועכשיו. אלא מה זה נא? נא זה לשון, אל תאכלו ממנו נא. נא, זה דבר שהוא לא מבושל. אמר לו, אספתי, תביא לי את זה ככה, כמות שהוא, בלי בישול, בלי שום דבר, תביא, ככה. ולכן מיושב, למה מן האדום האדום הזה? כי לפני הבישול הוא אדום. ולכן גם התורה כל כך הדגישה את זה, על כן קרא שמו אדום. למה נקרא שמו אדום? אדום זה בגלל שהוא מבקש, אפילו לא מבושל, העיקר תכניס לי לפה, אפילו לא מבושל. אז זה כל כך היה, זה כל כך היה לאות אחרי, אחרי האוכל, שאפילו כמות שהוא תביא את הכל. ואז זה, זה הסיבה גם, זה ככה כתב רבי יוסף צרפתי בספרו יד יוסף, הביא אותו הפרי מגדים, הוא אומר, ודאי שרבותינו אמרו שהוא בעל נערה מורסה, אבל יש עוד דבר, הוא אומר, שיעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, אומר, איזה לחם? אומר, הוא בא חטף ממנו את המצות, ורבותינו הרי אמרו, אסור לאכול מצה בערב הפסח. כל מי שבא, כל מי שאוכל מצה בערב הפסח, כאילו בעל נערה מאורסה. אז זה עשיו בא לקח את המצות האלה, אכל אותם בערב הפסח, זה כאילו חלילה, זה כאילו בא על נערה מאורסה. יש עוד דבר, הזכרנו פה את העניין של, של פסח, נגיד עוד משהו יפה. הרי זה אמר לו, אחר כך, אחרי שהוא הביא לו את כל הגדיים, הביא לו שני גדיים, אז רבותינו אמרו, מה זה גדיים? וכי דרכו של יצחק
לאכול שני גדיים, אוכל שני, אוכל כל כך הרבה הוא אוכל, אלא אמרו רבותינו, שהיה ליל הסדר, היה פסח. אז הוא אמר לו, תביא לי שני גדיים, אחד זכר לקורבן פסח, והשני לקורבן חגיגה. ובזה מיושב היטב, אחרי שהוא כבר אוכל את הכל, בא, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אחרי שיעקב מביא לו את כל התבשילים, מגיע עשיו, מביא לו גם כן עוד את התבשילים שלו. מה קרה יצחק? אתה לא יכול לאכול בכל אופן איזה משהו, לא יכול איזה משהו לאכול? תעשה את עצמך, קצת תאכל איזה משהו, אפילו שאכלת, תכניס עוד קצת עוד משהו קטן, שאחרי הכל זה עשיו מסכן, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך, למה אתה כל כך, למה לא יכול לאכול עוד משהו אחר? אלא, לפי שזה היה ליל הסדר, בליל הסדר, אין מפתירין אחר הפסח אפיקומן, אחרי שהוא אכל קורבן פסח, אסור לו לאכול עוד כלום, אסור לו לאכול שום דבר. לכן אמר לו, בא אחיך במרמה. מה זה במרמה? אומר רבנו אליהו האיתמרי, בעל השבט מוסר, אומר במרמה, גימטריה אפיקומן. אומר, אחרי שכבר אכל את האפיקומן, אני כבר לא יכול לאכול יותר שום דבר, כבר לא יכול יותר לאכול כלום. ולכן, כמה שתביא לי, לא יכול לאכול. אז זה הסיבה, לפי זה גם מובן, מה הטעם, יש המנהג, מנהגם של ישראל, לפרט אשכנזים, היו נוהגים את המנהג הזה, היו נוהגים שהילדים, הם גונבים או לוקחים לאבא שלהם, לוקחים לו את האפיקומן. מה הטעם לדבר? אז החוק יעקב כתב בהלכות פסח, כתב כדי לעורר את הילדים שלא ישנו בלילה הזה, צריכים לשאול, אתה צריך לספר להם מצוות עשה מהתורה, לספר להם מציאת מצרים. אז איך אתה זה? אתה צריך לגרות אותם, על ידי שהם גונבים, זה, יש קצת ככה, יש קצת ערנות קצת, שלא ירדמו. אבל לפי זה מיושב היטב. זה טעם נפלא מאוד. למה באמת גונבים את האפיקומן? לפי שהאפיקומן הראשון, זה גם כן הגיע במרמה, גם כן הגיע כביכול בגניבה, שיעקב אבינו כביכול לקח את הגנב את האפיקומן, ועל ידי זה, זה הסיבה שהוא לא יכול אחרי זה יותר לברך אותו. אני אסיים רק בעוד דבר אחד שרבותינו אמרו, שזה מוסר השכל, זה מהפרשה שלנו במדרש רבה, רבותינו אמרו על הפסוק, וירח את ריח בגדיו. אמרו רבותינו, אל תקרא ריח בגדיו, אלא ריח בוגדיו. כגון יוסף משיטה, ויקום איש צרורות. מה היה הסיפור איתו עם יוסף משיטה? בשעה שביקשו שונאים להיכנס להר הבית, אמרו שיכנס, כנס מהם ובהם תחילה. אמרו, קודם כל, צריך נכניס יהודי אחד, שיהודי קודם כל ייכנס לבית המקדש. אי אפשר, אנחנו לא יכולים ללכת להיכנס ככה לכבוש את בית המקדש. זה אחרי הכל הבית של השם יתברך, איך אנחנו יכולים להיכנס? אמרו קודם כל שיכנס אחד מהם. אמרו לו ליוסף, תיכנס, מה שאתה מוציא יהיה בשבילך. אמרו לו ליוסף משיטה הזה, מה שאתה רוצה, אתה נכנס עכשיו בית המקדש, מה שאתה נכנס, הכל שייך לך. נכנס והוציא מנורה של זהב. אמרו לו, יא חביבי, אין דרכו של אדיוט להשתמש בו. כזאת מנורה, זה מטר וחצי, כמה, איפה, זה 18 תפחים. אז זה שלוש מטר זה. שלוש מטר, איך אתה, כמה אפשר, כמה, מי משתמש בכזאת מנורה? מה לך ולכזאת מנורה? אמרו לו, אין דרכו של אדיוט להשתמש בו, אלא תיכנס פעם שנייה, מה שאתה מוציא יהיה בשבילך. אמרו רבותינו, לא קיבל עליו בשום פנים ואופן. אמרו לו, אנחנו ניתן לך מכס של מכס, ארנונה, שכולם ישלמו שלוש שנים, כל הארנונה של כל העיר הגדולה הזאת, הכל יהיה שלך. בשום פנים ואופן, פתאום קיבל על עצמו עירור תשובה כזה, לא רוצה לקבל בשום אופן. אמר, לא די שהכעסתי לאלוהי פעם אחת, אך עיסנו פעם שנייה. לא מספיק, הכעסתי את הקדוש ברוך הוא. עוד הפעם אני צריך להכעיס אותו. מה עשו לו? נתנו בחמור של חרשים, ספסל של דף עבה שמגרדים בו נסרים, והיו מנסרים בו.
והיה צובח, וואי לי שהכעסתי את בוראי, צועק, וואי שהכעסתי את איסורי תופת, מייסרים אותו, והוא צובח ואומר, וואי לי שהכעסתי את בוראי. אז זה מה שרבותינו פה אומרים, וירח את ריח בגדיו, הקדוש ברוך הוא מריח את הריח, אל תקרא בגדיו, אלא בוגדיו, אלו הוא בגד בקדוש ברוך הוא, מה יש יותר מזה? להוציא מנורה מקודש, מבית המקדש, להוציא אותה, לקחת את זה לשלו, ברגע אחד הוא חזר בתשובה אמיתית, עד כדי שמנסרים אותו בנסרים, והוא צועק, אוי לי שהכעסתי את בוראי. אחר כך ממשיך המדרש ומספר עוד מעשה, ביקום איש צרורות. יקום איש צרורות היה בן אחותו של יוסף בן יועזר איש צרדה, שהיה רוכב על הסוס בשבת, והיו מוליכים לפניו קורה שיהיה נתלה עליו יוסף בן יועזר. זה היקום הזה, רוכב על הסוס בשבת, מביאים לו קורה שיתלה את הדוד שלו, יוסף בן יועזר. אמר יקום לרבי יוסף, תראה את הסוס שהרכיבני עליו אדוני, ותראה את הסוס שהרכיב אותך אדונך. תראה, אני הלכתי בשרירות ליבי, תראה איזה סוס, איזה סוס יש לי, ותראה איזה סוס הקדוש ברוך הוא מרכיב אותך, אתה כל ימיך עמלת בתורה, תראה, סופך לתליה. אמר לו רבי, אמר לו רבי יוסף בן יועזר, ענה לו, אם כן למכעיסיו, קל וחומר לא עושה רצונו. אם ככה הקדוש ברוך הוא נתן לך כזאת טובה, שאתה הכעסת אותו, קל וחומר שהקדוש ברוך הוא ייתן טובה לאלו שעושים את רצונו. אמר לו, וכי עשה אדם רצונו יותר ממך? כי יש מישהו בעולם שעשה את רצונו של השם יתברך יותר ממך? אמר לו רבי יוסף ליקום איש צרורות, אם כן לעושה רצונו, שהקדוש ברוך הוא מייסר אותנו ככה על האבונות המועטים, קל וחומר למכעיסיו, כמה הם יקבלו את המכה שלהם. נכנס בו הדבר כערש של הכנה. נכנסו הדברים האלו ביקום איש צרורות כמו ערש של הכנה, כמו ערש של נחס ארסי שבוער בו בכל הגוף, ככה כל כולו התמלא חרטה. רבותינו אמרו, דברים של אדם שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. יוסף בן, אדם אחר היה אומר לו את המשפט הזה, זה לא היה משפיע עליו כמו שיוסף בן יועזר מדבר. יוסף בן יועזר הכניס בו את כל, הכניס בו כערש של אחנאי. אם אני ככה הקדוש ברוך הוא עשה לי, על אחת כמה וכמה, מי שמכעיס אותו כמה הקדוש ברוך הוא יעשה. הלך וקיים בעצמו ארבע מיטות בדין, סקילה, שרפה, הרג וחלק. מה עשה? הביא קורה, הוא נעצה בארץ. ברגע אחד פתאום שינה מהלך, שינה 100 מעלות לצד השני. הביא קורה, הוא נעצה בארץ, וקשר בנימין, קשר חבל קטן, והקיפה גדר, ועשה מדורה לפניה, ונעץ את החרב באמצע. היה פיקח כל כך גדול לעשות את כל ארבע מיטות בדין. דבר ראשון, נתלה בקורה באותו החבל שהוא קשר, ואז נפסקה הנימה ונחנק לפני שנפסק החבל, ומיד איך שנשרף החבל נפל וקדמה אותו החרב ונהפך עליו הגדר, הגדר התמוטט מפני שהיה נסמך על העצים שנשרפו ונשרף. בקיצור, נעשה בארבע מיטות בדין, סקילה, שרפה, הרג וחנק. נתנמנם יוסף בן יועזר וראה מיטתו פורחת באוויר, אמר, אוי לשעה קלה קדמני זה לגן עדן. למדנו מכאן מה זה הכוח של תשובה. לא קבלה לעתיד, איפה קבלה לעתיד, איפה חרטה, איפה זה, הכל, רגע אחד שאדם מקבל על עצמו, אבל עד הסוף לעבוד את השם יתברך, עד כדי כך שרבותינו אמרו, וירח את ריח בוגדיו, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה אותנו, שאנחנו נשוב בתשובה שלמה לפניו, ונעשה את רצונו בלבב שלם, ויאמר די לצרותינו, ויחדש עלינו ועל כל ישראל, חודש טוב ומבורך, אמן כן יהי רצון. Thank you.
כובע.